לעצמי, אני תותח. אני אומר, אני צריך להקטין קצת את התקרה ולקבל פה יותר כאילו. בסדר? זה הקו. זה המרות שוט. אוקיי? ואז אני רואה שיש לי בעצם ספייס טוב למשחק. ואז אני לוקח לי לכאן את הקו הזה, ולוקח לי לכאן את הקו הזה, ולקח כאן עוד קו. אני רוצה לסרטט איזשהו מושב נגיד, או איזשהו כיסא. גבוה מדי. מה עשית? רגע, אני רק מתחיל. סבלנות, לא קונים בשום חן. זה הבת. הנחיות מקבלים רק ממנה. טוב, תקשיב, זה שטויות. רן, אני צריך לערוך את זה אחר כך, את השטויות שאתה מדבר. הם בסך הכל בסדר, אוקיי? ואז אני אומר, המרחק בין נקודות המגוז בסדר. עכשיו אני יודע שאם הייתי מסרטט את זה מחדש, הייתי עושה את הנקודות המגוז קצת יותר נמוכות. כי הזווית נראית לי קצת גבוהה מדי. נכון. הזווית שעשיתי נראית לי קצת גבוהה מדי. אוקיי, אז אני כבר אומר לעצמי, אני אקח את זה, ואני אפילו אומר שאני אקח אותם קצת החוצה. בסדר? וגם את הקו הזה הייתי אולי עושה כאן. תכננתי גיליון, כמה ככה? כמה תעשי בסדר? דקה 42. 2 דקות השקעתי בלראות רגע שהגיליון שלי עומד בסדר. תותח. זה לא צריך להיות יפה, זה לא צריך להיות מסודר. עכשיו מכאן יש לי כבר את התיקון, אוקיי? אם אני לוקח עכשיו את זה, כשאני אעבור לדבר האמיתי הבא, אז יהיה לי הרבה יותר קל. גם להעמיד את נקודות המגוז, גם להזיז טיפה את הקו. כן. זה יותר... נפתח את זה ונקודת המבט תהיה נמוכה יותר.